דמויות מהאחיין שלי בנץ והמאכל האהוב עלינו. יוני רובין, במבה, בן ציפר גופרית, בורקס גלידה, חזי גופרית, חליטת צמחים, לידה בקסיס, סלט קיסר, ניצן גולן, שניצל תירס חצי קפוא ופסטה, אולף מכטינבורגר, שטרוואפל, אלכס ירון, מנה חמה, ליטל אלוש, יולי דהן, ליקריץ', אלבל ברטוק פלוס ליבת רוזן, כל מאכל ששילם, גאיה, שיבולת שואל עם יוגורט, ים, סלמון, ג'ון, קולה ומפית, סיגל מדמון, וינה בולגרית, טומי חזות, גוג'י ברי, אדי, סנדוויץ', יוחאי אהרונסון, תפוז, ורד שניידה פרסיליה כהן, כן זה השם המלא שלה, קפה פושר, מאיר קטן, קפה שחור, גרי גדרון, פרושוטו, תת נשמן ניב ברנור, זה רשום בוויקיפדיה, תבדקו, זה שם המלא שלו, נבטיח לכם. גזר, רב נשמן קוליש, עוגיות מלוכות, ארמונד, ניוקי, סירי, חטיף אנרגיה, בת קול, מלון, רולי גופרית, פיצה סושי סביף ודולס בתוך פיתה, המן, משולשי חנק, ליבי, משקה תות, מלאך המוות דוטן, סטייק, גוליית, טלפונים, יוני הרשע, שערות צוותא או המון חריף עם קצת פלאפל, באמת שלא צריכתי להחליט, נמרוד 9000, טוסט, יניב, צ'אי. אל תשכחו לעשות לייק לסרטון אם אהבתם אותו, להירשם לערוץ אם אתם רוצים עוד סרטונים כמו זה, ונתראה בסרטון הבא.